שלום לכם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי, לשבוע שבין ה-21... הגעתי כבר ל-21, רק 14 היום, מה 21? מה אתה ממהר כל כך ל-21? 14. מ-14 ועד ה-21 באוקטובר 2017, ג'ורג'ה מסתכלת עליי כאילו אני השתגעתי. אני השתגעתי. אז מה שלומכם? איך עבר השבוע? תשמעו, זמנים קצת מעיקים ומאתגרים, ואני יודע שרבים, כולל אני, מתמודדים עם לא מעט אתגרים. אז בואו נדבר על למה, או מה ההסבר השמימי לזה, קודם כל, לפני שאנחנו בכלל מתחילים עם השבוע הזה. בשמיים, לאורך כל השבועיים האחרונים, יש לנו T-Square, שזה אספקט לא מאוד קל. בין שבתאי שעומד באמצע לבין חירון ומרס. מספיק שהיה מרובע בין חירון ובין מרס ושבתאי כדי שאנחנו נרגיש שמצד אחד אנחנו עובדים קשה מהרגיל ומצד שני שאנחנו דופקים את הראש בקיר כי דברים לא מתקדמים כפי שהיינו רוצים שהם יתקדמו. אנחנו עובדים כדי להגשים, עובדים כדי לבנות בסיס, עובדים כדי להתקדם, עובדים כדי להתעלות מעבר למגבלות שלנו, ומשהו בא ודוחף לנו מקל בגלגלים, משהו בא ושם לנו סטופ, משהו בא ועוצר אותנו ואומר לנו רגע, הזמן עוד לא בשל. אבל אם אנחנו מוסיפים גם את חירון לתוך המיקס הזה, אז בכלל אנחנו רואים שכל המאבק הזה שלא מגיע לידי פריון מלא, וכל התסכול הזה נוגעים במקומות שאנחנו מאוד פגועים בהם, מאוד כואבים בהם כבר ממקודם, חירון. פצעים שהיו בנו כבר ממקודם, שיש לנו כבר רגישות מובנית שם. אז גם לנסות, גם להתאמץ, וגם לא תמיד להגיע להצלחה כפי שאנחנו ייחלנו לה או חלמנו אותה, יכול לגעת לנו בכאבים האישיים בצורה מאוד אותנטית ומאוד עוצמתית, וזה חלק מההתמודדות. שהרי מה שבתאי בא להביא? בא להביא להתבגרות, בא להביא לכדי לקיחת אחריות שתקלקל את צעדינו טוב יותר, שתחנך אותנו לעשות את הדברים נכון יותר, יעיל יותר. וכאן הפעולות שלנו, היוזמה שלנו, מרס, נתקלות בגבולות של המציאות, וזה נוגע לנו עמוק ברגש. גבולות המציאות שבתאי, ברגש הפגוע, חירון. אז אני מקווה שזה קצת יותר מובן, ההרגשה הטיפה הכבדה ומעיקה שיש בשמיים בשבועיים האחרונים, אבל החדשות הטובות הן שזה עובר אותנו. זה עובר אותנו, הרוב כבר מאחורינו, ועוד השבוע ויהיה כבר טיפה יותר קל. היה לנו גם T-Square בין השמש לבין פלוטו, ו... מי זה היה? שמש, פלוטו? וילו זוכר. מספיק המרובע בין השמש לפלוטו בשביל שדברים יהפכו להיות אינטנסיביים. אבל בוא ניגש באמת חזרה לשבוע ונפסיק לדבר על דברי עבר ונראה מה מצפה לנו שמימית השבוע. אז ככה, קודם כל ונוס נכנסת למזל מאזניים, מזל השליטות שלה. כבר ב-14 היום, יום שבת, היא תשהה שם במשך כמה שבועות. זה יעשה את כל הדרך שבה אנחנו מסתכלים על מערכות יחסים, על אנשים אחרים, על דרכי מחשבה שונות בחיים שלנו, על האספקטים השונים שבהם אנשים באים אלינו ובאים אל המציאות. יכול להיות שאנשים שלא הובנו לנו בעבר, ודרכי התנהגות שלא הובנו לנו בעבר, ואפילו קונספט, הנה ג'ורג'ה בא להגיד שלום, הנה זנב, את רוצה להגיד שלום? הנה זנב, אתם רואים אותו? הנה זנב. בואי, את רוצה להגיד שלום רגע? נשים את המחשב רגע פה. בואי, אופה, אוי, שלום, יש לנו פה. יש לנו פה חתולה. את רוצה להגיד שלום לאנשים? לא כל כך? כן. לא בא לה להיות בווידאו היום. בואו נמשיך עם שלנו. יפה.
אז בעצם המאזניים מאפשר לנו לראות דברים מנקודת מבט שונה. וכשוונוס, כוכב הסיפוק שלנו, כוכב מערכות היחסים, כוכב האהבה, כוכב ההכנסה, נכנס למאזניים, אנחנו כולנו הופכים להיות הגיוניים יותר, פרים יותר, דיפלומטיים יותר בנושאים הוונוסיאנים של מערכות יחסים, אהבה והכנסה. בכלל, איך שאנחנו מספקים את עצמנו, אנחנו הופכים להיות אלטרואיסטים יותר ומתחשבים יותר. אולם אנחנו צריכים להיזהר לא לבטל את עצמנו לגמרי ולא להפוך את רצונותיהם של אחרים לכאילו והיו רצונות שלנו. ג'ורג'ה הספיקה לשרוט אותי. כלומר, הסכנה היחידה פה היא שמרוב פריות והתחשבות אנחנו נאבד את עצמנו, נבטל את עצמנו ולא נהיה מספיק קשובים לצרכים ולמאהבים האישיים שלנו. כמו כן, מרקורי יעמוד בדיוק במולות לאורנוס היום, בכלל בימים הקרובים וגם בימים האחרונים. כשמרקורי עומד במולות לאורנוס, אורנוס הוא האוקטבה הגבוהה של מרקורי. אנחנו מדברים על שני כוכבים שאחראים על תקשורת ועל תזוזה. אחד תזוזה באופן כללי ותקשורת באופן כללי, אחד תזוזה מהירה ותקשורת מהירה, תקשורת אלקטרונית, וכשהם עומדים אחד מול השני יכולים להיות קצרים. קצת כמו שאנחנו חווים בעיות בתקשורת בזמן מרקורי בנסיגה, כך גם בזמן ששני הכוכבים האלה עומדים במולות, אנחנו יכולים לחוות יותר שינויים, יותר בלבולים, יותר שינויים בלוחות זמנים ובתכנונים שלנו, וכמובן קצרים בתקשורת וחוסר הבנה. ב-17 לחודש הירח יצטרף אל מרס, יעמוד בצמידות למרס, זה קודם כל יום שבו היצרים שלנו מוגברים, היצרים שלנו מוגברים. היצרים שלנו מוגברים, כל החלק הזכרי שלנו מוגבר, כלומר גם היצירתיות וגם היוזמה וגם האגרסיות וגם היצריות באופן כללי, וצריך להיזהר לא לתת לרגש, במיוחד לא לרגש התחתון יותר, לשלוט בנו באותו יום. למה זה חשוב? כי הירח נצמד למרס, שאנחנו יודעים שעומד אל מול חירון במרובל שבתאי, הוא מפעיל את כל המרובה הזה, את כל הטיסקוור הזה, ואנחנו יכולים להרגיש את תחושת המועקה והרגשנות יותר באופן כבד ב-17 לחודש. גם מרקורי, שאחראי על הניווט שלנו קדימה, אחראי על דרך שבה אנחנו חושבים ובעצם מנתחים אינפורמציה ומתקשרים, הסביבה נכנס לאקרב. נכנס לאקרב, אקרב מדבר על הגילוי דרך התעמקות, לרדת אל מתחת לפני השטח, אל מה שקורה שם בפנים, ולהבין אותו, להוציא לאור בעצם, להוציא לאור את כל מה שהתחבא מתחת לפני השטח, מתחת למסכה שלנו. וכאן התקשורת שלנו הופכת להיות הרבה יותר אותנטית והרבה יותר עמוקה, וכן ההחלטות שלנו, איך אנחנו מנווטים את הדרך שלנו קדימה, אבל אנחנו יכולים להיות הרבה יותר עוקצניים, הרבה יותר דרמטיים במילים שלנו, ובדרך שבה אנחנו מתקשרים עם אנשים אחרים, ואנחנו צריכים להיזהר לא להיות אכזריים במילותינו. אנחנו יכולים גם לדבר הרבה עם הצמידות הזאת ליופיטר, לדבר הרבה, להחכים הרבה, לקלוט הרבה מידע, ולפלוט הרבה מידע, אבל חשוב, חשוב, שהמידע הזה יהיה חיובי ולא יפגע בנו או אחרים, בלי שנתכוון לזה כמובן. זה זמן בעיקרון שיכול לבשר על התגלות, על הערה, על חשיפה של מידע, על תובנות ונפילה של הסימונים לגבי איך אנחנו צריכים להתקדם בחיים, לגבי דברים שחשבנו שהם נכונים אבל הבנו שרק גירדנו את פני השטח ועכשיו אנחנו רואים דברים לאישורם. ברמה הציבורית והפוליטית זה יכול להיות זמן של חשיפה, של שחיתויות, של התגלויות, של שקרים וכל מיני דברים דומים לאלו. ב-18 לחודש הירח בצמידות לוונוס במזל מאזניים, זה זמן טוב להנות בו, זמן טוב לאכול ולשתות וליהנות בחברתם של אנשים ופשוט לבלות. ה-19 לחודש גם הירח יהיה במרובה לפלוטו בהתחלת היום בבוקר. זה זמן מאוד רגשי ומאוד דרמטי שצריך להתרחק קצת מהרגש, להתרחק קצת מהדרמה ולהיות בו יותר הגיוניים ויותר אסטרטגיים בהחלטות שלנו. ומיד לאחר מכן, בהמשך היום, יותר נכון בשעה 10 בלילה ו-10 דקות, אם אני לא טועה, שעון ישראל, יש לנו ירח חדש בשמיים במזל מאזניים,
צמידות ליופיטר ולמרקורי שנמצאים בעקב. זרח חדש שמדבר על התחלות של הבנה ושיתוף פעולה, על זה שבעצם כולנו מבינים שכדי לעשות את הצעד הבא אנחנו לא יכולים לעשות אותו לגמרי לבד, וכדי לא לעשות אותו לגמרי לבד אנחנו צריכים להתחשב בדעתם וברצונותיהם של אחרים. יש פה המון חוכמה ותקשורת באנרגיה הזאת. יש לנו בעצם התחברות גם של הרגש, כל החלק הנקבי, הפנימי, האינטואיטיבי שלנו, עם המון המון חוכמה והרחבת אופקים, יופיטר, והמון מידע ולימוד ותקשורת, מרקורי. טוב, אז סליחה שחתכנו לכאן, אבל שנייה אחרי שסגרתי את הווידאו, הסתכלתי על המפה, ראיתי משהו שלא דיברנו עליו ממש, ורציתי שנדבר עליו רגע. דיברנו באמת על כל המצבור הזה של הכוכבים. אתם רואים כאן את המפה בזמן הירח בזמן הירח החדש, הירח והשמש יחדיו, על 26 מעלות מוזניים, בצמידות ליופיטר ומרקורי, כפי שהזכרנו. אבל שימו לב, הכל קורה על המעלה, במולות, לחבר, אורנוס. על המעלה. אז איזה איכות זה מתווספת כאן לתוך הלידה הזאת של החודש הקרוב, לתוך האנרגיה של החודש הקרוב? איכות מתפרצת, איכות מרדנית, איכות ששואטת קדימה ולא יכולה לחכות יותר. איכות שאומרת, חבר'ה, הגיע הזמן להתקדם, הגיע הזמן להתחדש ולהשתדרג. אנחנו לא יכולים לעשות אותו דבר ולצפות לתוצאות שונות. אנחנו חייבים ללמוד מהטעויות שלנו. וזה יכול להיות ממש התגלות של אפשרויות חדשות, של דרך חדשה, של הכרה חדשה עם האורנוס הזה, בית הלא, או מטרות חדשות שאנחנו הולכים לקראתן, או מבינים שאנחנו צריכים לקחת תחת חשבון. שלום ג'ורג'יה. עם הירח החדש הזה ובמהלך החודש הקרוב. אז בואו נמשיך. בסך הכל ירח חדש מאוד טוב, מבשר על חודש מצוין שיבוא לנו, חודש של הרבה הבנות, חודש של הרבה גישורים והליכה לדרך של אמצע, של התחשבות ודיפלומטיה. וכמובן שאם אנחנו לא הולכים לדרך הזאת, אז מה שיכול לקרות הוא דווקא ההפך, הוא דווקא שאנחנו נראה פיצוצים, שאנחנו נראה התגלויות של שקרים, ואנשים שלא מוכנים לעשות את הדרך הזאת, לא מוכנים לראות את העולם, את הזירה בצורה הוליסטית, ונתקעים בקצה שלהם, וזה רק יעשה אותם בזמן הזה כמובן יותר מבודדים. הסכנה היא שאנחנו לא ננהג מספיק בעוצמה והחלטתיות כלפי אותם אנשים בזמן הזה, כלפי אותם גורמים בחיים שלנו בזמן הזה, וניתן להם לדרוך עלינו יותר מדי. אז רק לשים לב מזה ולהיזהר מזה. זה פחות או יותר מה שהיה לי לומר להשבוע. וכמובן יש קורסים שנפתחים כל הזמן, גם וובינרי, גם פרונטלי איתי ללימודי אסטרולוגיה, לייעוצים אישיים על המפה האישית שלכם. כמובן כל שאלה בנושא אסטרולוגיה אני מאוד אשמח לשמוע מכם. השיתופים שלכם חשובים, כי בשלושה שבועות האחרונות פייסבוק לא מתיר לי לשתף את הסרטונים האלה, ולכן גם התגובות שלכם, גם הלייקים וגם השיתופים, כל אחד מהם גורם לסרטון הזה להיות משותף יותר. תעזרו לי להגביר את האור. זאת העזרה שלכם לי, בכך שאתם משתפים, עושים לייק, וכמובן התגובות מאוד מאוד מסייעות כדי לחשוף את הסרטונים האלה ליותר אנשים. אז תודה רבה לכם, שתהיה שבת שלום, שיהיה לנו שבוע מוצלח. כאן בועז פיילר, להתראות.